אתם חדשים כאן, ברוכים הבאים. אני עמרי כהן, וב-18 השנים האחרונות אני משחק את משחק העסקים. הקמתי יותר מ-10 עסקים, קראתי יותר מ-3,000 ספרים, כתבתי ויוצאתי לאור 2 בעצמי שהפכו לרבה מאחר, והכי חשוב, הגעתי לחופש כלכלי והפכתי למיליונר לפני גיל 30. בעמוד הזה, אני משתף אתכם במה שעבד לי מניסיון אישי. זה יהיה פשוט, זה יהיה יעיל, ובעיקר, זה יעבוד גם עבורכם, כפי שזה עבד לאלפי האנשים שעזרתי להם עד היום. אני מזמין אתכם לצפות בסרטונים שאני מפרסם מדי יום, ובעיקר, בעיקר, בעיקר, בואו לסטורי, שם אני מאפשר לכם לקבל הצצה לחיים העסקיים והאישיים שלי. בואו לשם ממש עכשיו, רגע לפני שאתם לוחצים עוקב לעמוד הזה. יש שתי מילים שיכולות לשנות לכם את החיים. מועדון, היזמים. אם אתם רוצים להקים עסק, וזה לא משנה אם יש לכם רעיון, הון או ניסיון, זה המקום בשבילכם. בשנה האחרונה לבדה, עזרנו ליותר מ-600 יזמים להכניס יותר מ-43 מיליון שקלים. עזרנו להם למצוא רעיון, ללמוד שיווק, מחירות, פיננסים וכל מה שצריך כדי להקים עסק ולהרוויח הרבה מאוד כסף. אם אתם רוצים לשמוע איך הדבר הזה עובד, איך אתם יכולים לקבל ייעוץ אישי, מקצועי, בצוות, בקבוצה, עם פאן ולא רק ביזנס, פשוט תלחצו על הקישור בביו ובואו לקבל טעימה או מאחד הכנסים הקרובים שלנו, או שפשוט תשאירו פרטים ואחד מהנציגים שלנו יחזרו אליכם כדי לתת לכם את כל הפרטים ולהתחיל בצעד הראשון למסע שלכם בדרך להצלחה.